ירון עדי, מנכ״ל נטשה דנונה, תודה רבה שהגעת לוועידת מסע הראשונה לעסקים. אני רוצה לשאול אותך קודם כל, אתם חברת איפור בינלאומית שמגייסת מאז 2017 מתמחים של ארגון מסע. איך הגעת אליהם? למה דווקא נוצר הקשר המיוחד הזה? האמת שבתחילת 2017 הם יצרו איתנו קשר, אחת המגייסות, הציעו לנו את השירותים שלהם, התחלנו לקחת מתמחים. ראינו בזה הרבה added value לחברה שלנו, גם ברמה של הקלצ'ר של החברה, שפה. קיבלנו אנשים במגוון תפקידים די איכותיים, שאני גם שמח להגיד שחלקם המשכנו להשיג גם אחרי ההתמחות. אה, כלומר חבר'ה שהגיעו להתמחות בסופו של דבר גם עוסקו כן. ונשארו למעשה כאן בישראל. עד בשראל. היום, עד היום, בטח. כלומר יש לך חבר'ה שפה כבר חמש, שש שנים נשארו אחרי ההתמחות? אתן לך דוגמה על בחורה שהגיעה אלינו מקנדה. והתחילה בתור עוזרת מפיקה. היא למדה איפור, היא מעריצה גדולה של נטשה, עקבה אחרי כל הסושל, יש לנו עמודי סושל מאוד גדולים, היא מכירה אותנו גם מקנדה, גם מארצות הברית. בשבילה זה היה חלום, לעבוד כזה קרוב בתור עוזרת מפיקה. וכל הידע שלה, מעבר גם לשפה, הידע המקצועי שלה באיפור, החיבור למותג, מאוד מאוד הצליח. והיא התקדמה להיות מפיקה ראשית, ואפילו צמחה אחר כך לתוך מחלקת המרקטינג שלנו. וואלה. כן, והם היום פלנרית במחלקת המרקטינג, מאוד משולבת בכל העולמות החברתיים של החברה, ואני חושב שזה היא די מאושרת בישראל. בכלל, ה... אני חושב שכל מי שאנחנו קלטנו, הם מאוד uh, מאושרים. אנחנו נמצאים ב... בלב תל אביב, מול הים, משרדים יפים. לא רע. כן, <laughs> כיף להם, סך הכל. תגיד, בוא נדבר קצת על תהליך הגיוס. איך אתה בעצם מתאים למתמחה, את אותה פוזיציה שאתה רוצה שהוא יהיה תעשה אצלך? אז תראה, יש לנו את כמובן את לינוי אצלנו, שהיא המגייסת שלנו. היא פונה למסע, מציגה פוזיציות שאנחנו מחפשים, ואז מפנים אלה הקורות חיים. אנחנו רואים את הפרופילים של האנשים, רואים את הניסיון שלהם. אנחנו גם לפעמים יכולים לבחון פוטנציאל, ואז בעצם אנחנו לוקחים וממש תוך כדי ההתמחות. אנחנו אותם איזשהו תהליך למידה, ואם אנחנו רואים שהפוטנציאל ממומש, אז הרווחנו פעמיים. אז גם מישהו שלא בא עם ניסיון, אנחנו מצליחים לשלב אותו בחברה. ואני מבין שאתם בסדר גודל של 50 ומשהו עובדים, שעכשיו גם מה שאוטוטו אתם קולטים עוד כמה מתמחים. כן, אנחנו באוגוסט מכניסים עוד שלושה מתמחים. תגיד, אתה רואה בזה גם איזשהו מימד, נקרא לזה, של, של ציונות בתוך הפועל הזה, של, של, של מסע שאתה שותף לו, של להביא אנשים, של להביא יהודים מכל רחבי העולם, מעבר לערך המוסף שנותנים לך בעסק? לחלוטין. אני חושב שזה דבר שהוא, יש לו ערך עליון מבחינתי, ואני רואה בזה גם משהו מבורך. גם דוגמה אישית בתוך החברה שלנו. אני חייב להגיד לך שגם... האנשים שיש לנו בחברה זה ממש מכל קצוות התבל. יש לנו מרוסיה ויש לנו מארצות הברית ויש לנו... וזה, בסוף זה איזשהו כור היתוך, וזה עושה את זה מאוד מעניין. ואתם ככה נותנים להם מעבר ל, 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 לניסיון התעסוקתי גם איזשהו צוהר לתוך הישראליות באופן כללי? כן, אני חושב שיש לנו גם ישראלים בחברה, אני לא מתחיל מזה. אתה אומר, השילוב בין השניים. כן, כן, אנחנו דואגים, יש לנו פעם בשבוע happy hour בחברה שאנחנו עושים. אני חושב שהם נחשפים לזה ממש על בסיס יומי, ואנחנו נשאלים להעמיק את הדבר הזה, ואני חושב שזה מאוד חשוב. ירון עדי, מנכ״ל נטשה דנונה, תודה רבה. תודה לכם, תודה שהזמנתם אותי. תודה.